יום כיפור בפתח. היו שני אחים. שניהם עסקו בחקלאות, אח אחד פעלתן, יוזם, עושה, מזיז דברים, ואח שני עצלן. דוחה, אין לי כוח הרב, בעזרת השם, מחר. יום אחד אח הפעלתן החרוץ שמע שבסוף העולם ימינה ישנה ממלכה שהם עשירים מאוד ביהלומים וחסר להם דבר אחד, אין להם בצלים. אין להם בצלים. ישר הלך זרח הרש, קצר בצלים, נסע עד לממלכה הזאת. הוא מגיע לדבר עם המלך, אומר למלך שלום וברכה, קוראים לי כך וכך. יש לי משהו שאין לכם בממלכה, ואם אתה תטעם את זה, כל החיים שלך יכולים להשתנות. דבר מעניין, אתם לוקחים דבר קטן, יכול לשנות את כל החיים. תחשבו מה זה מלך, קצת מלך, הכל משתנה. בקיצור, הוא אומר לו, יש לי משהו בשבילך, הכל יכול להשתנות. הוא אומר לו, מלך, מה זה? הוא אומר לו, זה תבשיל אחד, ירק אחד שנקרא בצל. אם אתה תוסיף אותו לתבשילים שלכם, הכל יראה אחרת. אמר לו המלך, נו בוא נראה. עשה לו אותו בחור כמה תבשילים עם בצלים, והמלך היה בעננים. הוא אומר, מעכשיו, מעכשיו, הבצל זה הדבר הכי יקר בממלכה שלנו. בתמורת הבצלים, אני הולך לתת לך את המשהו הכי יקר במלאכה שלנו כרגע, וזה יהלומים. אז יהלומים תמורת בצלים. וברגע אחד הבחור הזה התעשר, חזר הביתה, שמח וטוב לב, הוא בא לאח שלו, וואו, אני עשיר! אח שלו, איך עשית את זה? סיפר לו. האח הזה, העצלן, תדעת שהוא זז, בירר קצת על הממלכה ושמע גם שאין להם שום. הלך זרח הרעש קצר, אבל עד שהוא עושה זה לוקח זמן, והוא מגיע לממלכה ונפגש עם המלך, שלום וברכה, יש לי משהו שיכול לשנות לך את החיים. מה? שום, אין לך בממלכה. נו, תראה לי אם אתה מסוגל. והבחור עושה לו עכשיו תבשילים עם שום, והכל יפה ונחמד, והמלך טועם ואומר לו, וואו, לא טעמתי כזה דבר בחיים שלי, מהיום. שום, זה הדבר היקר ביותר בממלכה שלנו. בתמורת השום, אני הולך לתת לך את הדבר הכי יקר בממלכה עכשיו. בצלים. יפה. פספוס של רגע, מה שנקרא. יום כיפור בפתח. נסגרים השערים, קשה מאוד לשנות. עשרת ימי תשובה, יום כיפור, כל דקה חשובה. 50 יום עברו, מאלול עד יום כיפור. כל מאמץ עכשיו משנה לשנה שלמה, ואולי לחיים שלמים. תנו פוש עכשיו, אל תדחו את זה למחר, היום בקולו תשמעו. תוסיפו משהו למאזן המצוות שלכם. תפילין, שבת, ברכות. תעשו משהו שלא עשיתם עד עכשיו, ולא רק עכשיו. כי זה שנה לכם את החיים, שיהיה בהצלחה.